מה את עושה? מזרימה דם למוח. קראתי שזה משפר את הביצועים. טוב, תקשיבי, צ'רלי, אנחנו צריכים לדבר. כאילו, אני... באתי לדבר איתך בקשר לדף. זה בסדר, מתקבלת. מה מתקבלת? ההתנצלות שלך. לא באתי להתנצל. בשביל מה באת? להגיד לך שאין לך שום זכות לכעוס. זכותי לצייר סימני שאלה על דף, בלי שתעשי לי מזה סצנות מטורפות. זה בגלל סימן שאלה, טמבל. זה בגלל תשובות שאין לי תחתיו. אז אין לי תשובה למה אני אוהב אותך. אוהב אותך וזהו, סימן קריאה, סבבה? לגמרי סבבה. באמת? כן, אני אוהבת שאתה מדבר עם סימני קריאה. יאללה, בוא, אנחנו מאחלים לך זמן. את יודעת מה אני אוהב בך? מה? שאת משוגעת על כל הראש. טן סטורי, העונה החדשה. עכשיו בספרי הדיסני ב-YES VOD Kids.